ועשינו קרישה קרישה, עוד פעם, עוד פעם, כמו לבן הארמי. גמרנו, מחליף הסקורטי. מעבירים תקציב, שכחנו מה שהיה מקודם. אבל אמרתי דבר אחד, יש בורא עולם, בסופו של דבר ננהל את הבחירות כמו שצריך, אי אפשר לעשות את זה 5 שנים. אי תשרף, אי תדרוך במקום. אריה דרי, שהעביר להם עשרות מיליונים, ותאמין לי שלא לא היה קל, ולי לא היה קל, הרי הסתירות האלה להעביר את זה. אבל כל מה שמסתובב פה בעיר, הרי דרך לזור החינוך, אין פה מוסד חינוכי, ספרדי, חסידי, ליטאי, שלא קיבל כל שנה כסף. אין פה מופע תרבות שהרי לא ממן אותו, אבל מי אז? לספרדים עושים אירוע בבית כנסת של 200 איש. את חיים ישראל הגדול אני צריך להביא לוויז'ניץ, מקום של 200 איש. נשכתי שפתיים, כי אני האדם הבוגר, אני בניתי, לא הוא בנה, את מירב שנותיי, מגיל 35, שמתי פה בעיר הזאת. אני יודע, מכיר פה כל אבן, אצלי אין פה שום פרח אפילו. לא בית, לא בית כנסת, למרות שבניתי 70 בית כנסת פה. אני עשיתי פה את הכל. אמרתי פעם כשיצאתי פה, אלעד אלעד, שבע נכנסתי ורעב יצאתי, רק עם כבוד יצאתי פה. וחזרתי לפה בהחלטה נחושה לקיים את מאמרו של הרב עובדיה. תושיע את העיר הזאת, והושעתי את העיר הזאת, יש פה שקט, זה הברכה, זה הטוב. עכשיו, עכשיו נעמי. רגע, עכשיו זה הזמן לעשות חשבון ולספר לציבור את האמת. יש פה, תקשיב טוב, אני אומר את זה וכולם יכולים לשמוע את זה, ומי שרוצה לתבע אותי, שיתבע אותי. מתנהלת פה מאפיה. אין מכרז שלא תפור. אין תפקיד שלא עובר 1,001 מכבסות. יושב אח של ראש העיר בעיריית אלעד, ומחליט מי יישב איפה, מי יאכל מה, מי ישתה מה, מי יקבל איזה תפקיד. מאפיית פרוש! יש פה אנשים בעיר הזאת שחיו מלהדליק מודעות, לקחו את הדבר הזה, תפרו מכרז עם רף גבוה של 5 מיליון שקל ל7 שנים. אין דבר כזה בעולם. לקחו פה קבלני הבית, פרויקטים בעשרות מיליון. אני אומר, חבר'ה, תחלקו את זה את הביצים, שלא יקרוס מישהו. לא! את כל הביצים שמו בסל אחד, במכרזים זוכים בהנחה של 70%, עושים הגדלות למכרזים, מכרז אחרי מכרז, מעבירים למקורבים, אתה הקבלן קיבלת ככה 10% והחצידה, תן לו את העבודה, לא אתה, לבן שלו תיתן את העבודה. אתה רוצה לשמוע את זה בהקלטה, שלחתי לך, תרגע, שלח לך את זה עוד 5 דקות. פשע ורשע מה שמסתובב פה. והגיע הזמן לומר את האמת, אנשים פה הולכים מפחד, ראשי ישיבות, רבנים, דורכים להם על הגרון עם רגל, עם מגף. ומאיימים עליהם, שאם אתם לא תעשו ככה, נקרא לכם את הצורה. הוא נכנס לבית הכנסת. יש לכם פה יותר בנייה? טוב, שמעתי. רבותיי, זה לא ייתכן, זה לא התנהלות של עיר. עיר תושב מקבל בזכות ולא בשבוע הצרכן. לא ייתכן שכשאני אגיע לסופר לקנות לחם או חלב, יעשו איתי דילים. צורי, בוא סתכל שנייה. בוא תראה שנייה את הרב העיר אלעד, מה הוא אומר? אני אספר לך. רגע שנייה, תקשיב לי. מכיר את זה, תספר לי, אני שם. בוא נראה. אני מכיר את זה בהפעה, אני אתן לך תשובה כבר, תעזוב את זה, נו. יפה, שאלה טובה. שאלה טובה, שאלה מצוינת, ואני אתן לך תשובה. כשאני יושב בישיבת צוות, ישיבת ראשי סיעות, וקבלים מחלטה, בא לי סרוליק ואומר לי, תקשיב טוב, משרד הפנים אמר שאם יהיה פה בנייה לא חוקית, ייקחו לי את הוועדה. בואו נקבל החלטה, שמרגע זה כל מה שיבנה פה לא חוקי, עושים. אמרתי, לא מקובל עליי. יושבים אני, ברק צברי, אבי שטרן ושי נתן. יוצאים החוצה. הורסים שני בתי כנסיות של פח, של הציבור הספרדי ושל האשכנזים לא, ואומרים אחרי זה מי שדפק לכם את הצורה זה צורי. הכל מגורי פרוטוקולים. אתה מבין? זה נקודה קטנה. רגע. יושבים בוועדות של הקצאות. אומרים לרבנים, תקשיבו טוב, צורי הוא טכנוקרט, הוא מרובע, הוא ישר, לא מבין משחקים. אז אל תדברו איתו, אנחנו נסדר לכם את זה. עוד שבוע, עוד שבועיים. בסופו של דבר, אולי אנחנו רצינו צורי להתנגד. ספר לך סיפור, הבאתי פה שנה שעברה את נכדו של מרן. הרב יעקב סיני, לתת פה, לספר לסיפור על מרן, הבאנו פה את יחיאל נהרי, עושים פה בכל הבית הכנסיות, נכנס לבית הכנסת ספרדי הכי גדול שאני בניתי, לא מישהו אחר. בניתי הכי גדול פה, בניתי אותו, לא מכספי העירייה, דרך אגב, מתרומות שאני העסקתי. נכנסים לשם עם הרב סיני, פעילים מנחה, ערבית, עולה הרב לדבר, ברשות הרב פרוש, ומדבר, אין הרב סיני, אין קריספר, לא נורא, ובסוף הדרשה מה הוא אומר, רבותיי, תקשיבו טוב. הכרת הטוב שלנו זה לרב פרוש, רק הוא עזר לנו, מה הוא נתן לך? אפילו את המזוזה הוא לא נתן לך, את הפרוכת, את הבית כנסת, הכל אני בניתי, לא משנה. הציבור רואה את על הכיסא, אחרי התפילה ניגשה לרגע, אמרתי לי, תשמע, הולך פה בלגן, אמרתי לו, שבאתי מי לזרוק. לא שבאתי לדבר, אני בא מוצא שבת, יושב עם הרב. אמר לי, תקשיב טוב, אני מרוקאי, אני אגיד כל מה שיש לי בלב, אחרי זה תעשה מה שאתה רוצה, אמרתי לו, דבר. הוא אומר לי, אתה, צורי, בוועדת תכנון ובנייה, אני הייתי צריך למכור את הבית ורציתי תוספת של 100 מטר, משהו כזה, ואתה קמת ואמרת, לא ניתן פה יד לרבנים ולא נעזור לרב בוגנים. אמרתי לו, תקשיב טוב, הרב בוגנים, אתה תמיד חכם. אני לשונאים שלי ברחבת התאנה, היחידי
יש להם תוספות, יש להם משטחים מפה עד ההודעה חדשה. ולא זה הטענה... רגע, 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 תן לי לסיים. שאלת שאלה טובה, אני אין לך תשובה. אבל אתה חייב לשמוע את הכל. לסונים שרדפו אותי 10 שנים, רצו תוספת שפס, והגיע לתוספת שפס, ראש העיר התנגד, שטרן התנגד, אמרתי, רבותיי, לכו תביאו תזכיר מהאדריכל שלא חסר פה מוסדות ציבור וחינוך, אני אעזור לכם. בוועדה הראשונה שהגיעה, נתתי להם לכל אחד דירת שפס במתנה. אתה יודע מה זה דירת שפס במתנה? 1,000,000 שקל מתנה? לא משנה שמישהו אחר אחרי זה הלך, מה שהוא עשה ולקח עליו קופה, לקח מעטפות. אבל אני אמרתי לו, לסונאים שלי בעבר נתתי לך להתנגד? תגיד לי, אתם נפלתם על השכל? זו הייתה השיטה, ללכת לכל רב ספרדי, לפרק אותו, כל צד אחד נעים עליו, וזאת שני, אנחנו נתן לך, צד שלישי, צורי מתנגד לך. אני טיפוס, שמה מפנים, אני גולן שקלימדו אותי, או שחיים באחד אחד לשני, או שמתים אחד לשני. גם מי שהלך איתי, הנה מה טוב, מי ששיחק איתי משחקים בשביל משכורת של 7,000 שקל, להיות ספרן בספרייה או רב המתנס, בשביל זה לפני עורף שחפש את החברים שלו, אני לא איתו. ואני עומד על כך, שמי שאיתנו, אמרתי את זה לרבי ארי, אמרתי את זה גם לרבנים. הגיע הזמן פעם לשים את הדבר לסוף. עלינו אתה, אם לצרנו. לא ייתכן שכל אחד פה מנהיג של קהילה של 20-30 אנשים, הם עוד היינו מסע ומתן במשך כל הקדנציה, במשך כל בחירות. מי שאיתנו ילך עם מרנן ורבנן, מי שלא, שחפש את החברים שלו. עומד רבי הרב מלכה. עומד רבי הרב מלכה, אומר, אנחנו פה הספרדים רוב בעיר. ומפולגים. ואנחנו אוויר. ומפולגים, נכון. קיבל לנו ראש עיר שמפרק אותנו קהילה אחר קהילה, מסכסך בין החברים ובינם על עצמם. הוא יושב איתך בישיבה, תוך כדי ישיבה הוא מתקשר לאנשים ומספר להם שאתה יכול להתנגד להם. אתה מבין את זה? זה לא רשות עיר, זה מאפיה. לא, אבל איפה שס? אני מסביר לך. אין לכם מועמד לרשות עיר. אני מסביר לך. הוא אומר, אנחנו 60% בעיר, ואנחנו צריכים להכריע בין אשכנזי יחסי לפורוש. ואתה איש תקשורת, ואתה יודע, ואתה יודע, שכשיש לך את היחסים הכי טוב, תקשיב טוב, כשנכנסתי לעירייה ב-2013, תקציב פרסום היה 300,000 שקל. שנת בחירות, 2,200,000, לא כל מה שעובר דרך המכבסה של המתנ"ס. במקום לתת לילדים, לילדי רווחה, במקום לנערות במצוקה, את הסלי מזון, אני צורי מחלק כל שבוע מאות סלי מזון, בלי פרסומות, בלי פרסומות. רגע, רגע, יש פה שטיפת מוח, משהו טוב קורה פה. ברחוב הראשי, אתה יודע, שמים מה שנקרא ממחטה לחלה וסטט פרה, מה שנקרא דאודורנט, וכל הפעתיים, הגינות מסריחות והרוסות. אבל משהו טוב קורה פה, מנטרה, משהו טוב קורה פה, אבל הוא עשה, מה הוא עשה? הוא עשה כביש פורש, לעיר של קריספל בנה? בואי, זו הבדיחה הכי גדולה. הוא עשה כבישון, פישון, לעיר שאני בניתי. מה תגיד על התלונות של פנדרוס? זה יוצא מבית מדרשם של משפחת פרוש. משפחת פרוש אלופים בשטיפת מוח. לוקחים את היחצנים הכי טובים, תקשיב טוב, יש לו 4 מנטורים. שחס ושלום, כדור אחד לא ישפיע במקום הלא נכון. אמיתי אני אומר את זה, כן, אמיתי. יש לו יועצי תקשורת הכי טובים. על איזה כדורים אתה מדבר? אני גולני. יועצי תקשורת הטובים ביותר על חשבון הציבור, לשטוף את המוח לציבור. שטיפת מוח כל הזמן. בסדר? אז הגיע הזמן לנפץ את המסכה הזאת, תושב וצרכן. צרכן לא צריך להתחנן כדי לקבל שקית חלב או לקנות שקית חלב. מגיע לו שירות בלי פרוטקציות ובלי מעטפות. איך אתה משכנע את בסוף את התושב? תאמין לי. רגע, תן לי שאלה. קבל. איך בסוף אתה משכנע את התושב המזרחי שמצביע לש"ס לבחור בפינדרוס? אני אסביר לך. רגע, ולא בישראל פה. אני מבין מהר. זה אשכנזי, אנחנו יודעים איך זה עובד בציבור החרדי. אנחנו מצביעים למועמד של המפלגה. עקיבא, כפר, אני מבין מהר, תקשיב טוב. בסופו של דבר משמיע את העיר ומנהלי אגפים מחזיקי התיקים. הכמות והתוכן של התיקים שקיבלנו, גם אם הייתי ראש עיר, לא היה יכולתי לתת לציבור יותר מזה. אם יש לנו תכנון לבנייה, פרקת הנדסה, מנכ"ל, העיר החדשה, שפע, ועדת כספים, גבייה, ארנונה, חינוך, רווחה, מה עוד צריך? צריך פשוט להפשיל שרבולים ולהיות עבדים של הציבור ולשרת אותם באמת, לא להחזיק, מה שנקרא להחזיק תיק, אלא לטפל בתיק. לא הייתה שותפות אחת, לא איתנו ולא עם העובדים, הוא פשוט היה צנטרליסט, הכל אצלו, שום דבר, כאילו שהכסף יגיע מהבית של אבא שלו, אתה לא נותן לאף אחד, זה כסף של התושבים, תחזיר להם את זה בצורה הכי טובה. דיקטטורה פשוט. כן, הוא אומר, תושב עם השנים שאכפת לו וצועק וכואב ואין מי ששומע. כשהרס את הישיבה אף אחד לא דיבר, אף אחד לא אמר כל דבר. הוא הרס בעיר חרדית, ראש עיר חרדית מחריב ישיבה ב-5:30 בבוקר, שני טרקטורים מתלבצים על הישיבה, הורסים אותה, 10 ערבים גוררים את ראש הישיבה מהמיטה ב-5:30 בבוקר, גוררים אותו, פוצעים אותו, שולחים אותו לבית חולים. ובסוף לא הצלחתם להביא מועמד רשות מטעם? אני לא מועמדים, אני אזרח רגיל, אני אזרח פשוט. זה לא מוזר, אני אזרח פשוט.
פגש אותי לפני חודש פורוש, אומר לי מה, אני אומר לו למה עשתה את הישיבה, אומר אני קראתי לרב, קראתי לרב ברוידר ונתתי לו 400 אלף שקל, זה שוחד, זה שוחד, נתן שוחד להשתיק אותו, אבל אני אלחם בו עד שתהיה חקירה משטרתית. סליחה? אני חזן, אני על דבר, אני הצבעתי בשבילו, אני הצבעתי ואני עבדתי בשבילו בבחירות, ואני הייתי בחבר בהנהלת המתנ"ס, וכשראיתי את הקומבינות שם התפטרתי, והתחלתי לרדוף אותו, והמילה לרדוף היא קלה מאוד בשבילו, אני רודף אותו. אני אגיד לך למה, מי שהורס ישיבה... 20 שניות, למה אתה לא סובל את פרוש? אני לא סובל אותו, אני לא סובל אותו כי הוא אדם חרדי. פינדוס חרדי. לא, הוא חרדי, אני שואל אותך עכשיו, הוא חרדי, ואנחנו בעיר חרדית, איך הוא הורס ישיבה? למה? כדי שלצ'רנוביל לא מספיק 5 קומות, חסר עוד 100 מטר. אתה מבין? צודק ב-100%. וכשפגש אותי, אומר לי חזן, בוא נשב, נדבר. מה אתה עושה עם פינדוס ייפסל? מה זה? ייפסל. תראה, פורוס סובל ממני שנה. עכשיו אם הוא יבחר, אוי ואבוי לו, 5 שנים הוא צריך לסבול אותי. מה הוא צריך לעשות בשביל שתרד ממנו? סליחה? מה הוא צריך לעשות בשביל שתרד ממנו? לעזוב את העיר. תודה רבה.